פעם שטקוס היה ערני. מחצית השנייה באר שבע פתחה בצורה פחות טובה, אבל ניב זיל שעלה מהספסל פשוט בועט שער אל בין חיבורי הקורות. שער ענק של ניב זיל, 1-0 גדול לבאר שבע. באר שבע בשלב הזה קצת שיחקה עם הרבה יותר ביטחון. ניב זיל עוד פעולה טובה של ספורי וניב זיל. ספורי כאן עם הביתה הזו שמרידה את עמוד השער. פטרסון לא מצליח להושיע. מי שנמצא שם על הכדור החוזר הוא אסלבנק, שכעבור 5 דקות מעלה את באר שבע ליתרון מבטיח של 2-0. ראשונה רגועה, השוודים שלחו הרבה מאוד שחקנים קדימה. כאן התקפת עיבוד כדור של קלטינס מאפשר לכדור להגיע בסופו של דבר אל הראש של לאוריסטן, שנוגח אל בין חיבורי הקורות, מצמק את התוצאה, מלחיץ את אוהדי באר שבע, מלחיץ את השחקנים להקנות שקט עצום של ניב זיל. רואה כאן את מרין, לא מוסר לו בשלב מוקדם יותר, עושה את התנועה לעומק, חולף על פני פטרסון, ומזווית קשה קובע 3-1, 3-1 שנתן באופן ודאי לבאר שבע.